אנחנו הגענו למסיבת הנובה כדי לחגוג לבן זוג שלי, אופיר, יום הולדת. זאת הייתה הבקשה שלו ליום הולדת 27, הוא אמר, אני רוצה לצאת למסיבת טבע. הזמנתי את שי, חברה שלי, לבוא איתנו. הייתה התרגשות גדולה, חגגנו לו מחוץ לרכב, לפני שנכנסנו ככה, התאספנו, פגשנו עוד חברים, ב-6:25, משהו כזה, אני יצאתי עם אופיר לרכב להחליף נעליים, ואז אני פתאום אומרת לו, אופיר, תסתכל על השמיים. אנחנו קולטים את העירותים הראשונים, המוזיקה עדיין מתנגנת. ולא היה אזעקות. היה, אבל המוזיקה הייתה חזקה מדי, אני נגיד הייתי ברחבה, ועד שלא עצרו את המוזיקה, ראינו משהו בשמיים, אבל זה נראה גם כאילו קצת רחוק, ואולי גם לא באמת קשור אלינו. זה אני ממש קלטתי, ועם אופיר ביחד, ואופיר החזיק לי את היד, אמר לי, תישארי פה. אמרתי לו, תתקשר מהר לחברים, שיבואו לרכב עכשיו, וכולם הגיעו, אספו את כל הציוד ובאמת הגיעו לרכב. כאילו התכוונתם לברוח. נכון. ישבנו שם עוד איזה 2 דקות, שומרים אמרו לנו שהמסיבה נסגרת, ויאללה קומו. ואז באמת נפגשנו עם החברים של אופיר שגם הגיעו כאילו לקנטה. כולנו הלכנו לשטח הפתוח שסמוך לרכבים. והיינו כזה בין המסיבה לבין הרכב, היה עוד יער ופשוט נשכבנו שם כולם, זה השלב שהיינו ביחד כולם. החלטנו באמת להישאר שם בשטח הפתוח ומשכנו עוד זמן. כי חשבתם שזה בעצם רק טילים. רק טילים, לוקחים את הרכב ועפים מפה, חוזרים חזרה הביתה. נכנסנו לרכב, בעצם התחלנו לנסוע, בעצם חתכנו כזה דרך השטח והגענו לכביש 232, איפה שהיה צוואר בקבוק של בעצם כל הרכבים. מנסים לנסוע ימינה, אנחנו היינו 3 רכבים אחד אחרי השני, מנסים לנסוע ימינה, פקק, שמאלה, פקק. פתאום קולטים נערות של אנשים משני הכיוונים, עם בבתים מבועתים ומפוחדים ברמות, וכולם צורכים, ירו במישהי, תרוצו, תברחו. אופיר איתכם באוטו? אופיר איתי כל הדרך, תופס לי את היד, לא עוזב לי את היד, מוריד לי את הראש למטה, לא להסתכל, לרוץ איתי. ואנחנו פשוט בהחלטה של כזה שנייה הבנו שצריך לרדת מפלס. בריצה של השדה הספקנו לראות לשנייה את 2 האופנועים, עם המחבלים עליהם ככה 2 על כל אופנוע. אופיר כזה ממש גם בשטח אמר לנו, פתאום היה עוד פעם יריות, אופיר נשאר שפוף כזה, אומר תשכבו עכשיו מהר על הרצפה. נשכבנו פתאום על הרצפה ואנחנו לא מסתכלות אחורה, רק אופיר מסתכל, הוא אומר עכשיו קומו רוצו. כן. רצנו, נכנסנו לתוך העמק הזה שהלכנו אחריו, נעצרנו בבול עץ יחסית עבה שאמרנו שזה נראה משהו שיכול להגן עלינו מיריות. היה שם עוד כמה אנשים, בעצם מצאנו את עצמנו במין טור מאחורי זה שאופיר מחבק את כולנו ופשוט הכדורים עוברים. מאוד היינו חדים, כל השעתיים האלה את לא שוכבת בנחת, שוכבת וקשובה. החברים שרצו שעתיים קודם שלחו לנו מיקום כדי שיהיה לנו כיוון כללי לאן הולכים. אנחנו עלינו 3 אחרונים מהוואדי. ואז הגיע עוד רכב של מישהו, בדיעבד אנחנו יודעות שזה מישהו שהיה במסיבה, לקח את הרכב שהיה מונע והתחיל לעשות נגלות ליישובים. אז בעצם הוא הגיע, כבר היו בערך 6 אנשים ברכב, אופיר העלה אותי ואת שי כאילו לרכב, תיכנסו, אני בבגאז'. באמת ככה הגענו לכפר מימון, אני והיא. ואתם לא יודעים איפה אופיר. זהו, אז באותו רגע אנחנו עדיין רגעות גם בדרך לאנשהו, כל האקסטזה, את רואה את הכל באוויר, עדיין נראות. אופיר עלה על רכב, שהיום אנחנו יודעים שהנהג היה בן שמעוני, מי שישבה לידו זאת גיא חליפה, אופיר ישב מאחורה עם מישהי בשם רומי גונן. אף אחד מהם הוא לא מכיר. רומי גונן הייתה במהלך כל הנסיעה עם אמא שלה על הקו. אומרת לה, אמא חולצנו, בהמשך השיחה בעצם הגיעו אליהם המחבלים, חטפו את שניהם. וככה נותק הקשר. ככה בעצם נותק הקשר, זה הדבר האחרון שאנחנו יודעים עליו. הם חטופים, שניהם. באותם רגעים אנחנו עוד לא ידענו את הסוף של השיחה שבאמת הם חטופים. זה דברים שהשב"כ ודברים כאלה אחר כך תרגמו וקבעו באמת גם בעקבות השיחה הזו. באותם רגעים אנחנו יודעים שאופיר פצוע ושנותק איתו הקשר ואנחנו מתחילים לחפש קצה חוט. אני יכולה להגיד לך שרק יום אחרי קלטנו כמה חברים הלכו לנו. כן, זה עוד היה... הם עוד היו בגדר הנהדרים, ומיום ליום ככה גילינו על עוד אחד שנפל. בעצם 2 חברות שלנו נרצחו, ועוד חבר. אנחנו מקווים שלפחות אופיר יביא לנו סוף טוב, לעומת הסופים האחרים שכבר קיבלנו. אתם חושבות שתוכלו לחזור לחגוג, לרקוד? אם אופיר יחזור,
אני מאמינה שהוא יסחוף את כולנו חזרה לרחבה לרקוד, כי זה הדבר שהוא הכי אוהב בעולם לרקוד.